הוא יארח בה את יהודה פוליקר וסטיבן ווילסון. וזהו, עד כאן חדשות הבידור לערב. אנחנו מסיימים עם שיר חדש של זמרת האינדי-אמריקנית אימי אלן. לקליפ הזה אחראית הבמאית הישראלית הצעירה תמר דרכלי. הוא משתתף בתחרות בינלאומית שהמנצח בה ייבחר לקליפ הרשמי של השיר. דרכלי אגב זכתה בעבר בתחרות שערך הבמאי דיוויד לינץ'. אנחנו מאחלים לה בהצלחה גם בתחרות הזו. אנחנו נתראה מחר, אותו מקום, אותה שעה. לילה טוב.